היום בעזרת השם זה הילולת בבא מאיר, רבי מאיר אבוחצירא, בנו של הבבא סאלי, סידנא בבא סאלי, שהיה קודש קודשים. אומרים עליו שהיה לו משפט שגור בפיו, היה הקדשה בעיניים. איפה הקדושה של האדם בעיניים? והשמירת העיניים של בבא מאיר הייתה ממש מפחידה. כי הוא היה הולך למקווה, היו מלווים אותו שתי אנשים, והיה עליו את הגלימה שלו על הפנים, על העיניים, כדי לא לראות כלום. שנבין מה זה, הוא לא היה ממש יוצא מהבית, הוא היה בקדושת עיניים ממש מאוד גבוהה. סופר עליו שפעם הוא הלך לקבל את פני אביו שבא ממרוקו, הוא בא לנתב"ג, ואמרו לו שהוא צריך להגיע. אמר טוב, חכה 10 דקות, ואז אמרו לו שהטיסה מאחרת, לפחות בעוד שעה. אומרים שכל התלמידים שלו עמדו סביבו, ועדיין הוא היה בצער גדול שהוא נאלץ לבוא לשם בצורה כזאת. ואומר שהוא היה תיקן את זה, הוא ראה את בבא חכי אחרי 5 שנים, ואומר לו, עכשיו רק אני סיימתי לתקן את היציאה הזאת מהבית. שנבין מה זה בבא מאיר. שנבין לאיזה יכולות הוא הגיע בזכות השמירת העיניים שלו. אומרים שפעם אחת היה איזה אחד שחטפו לו את הבן שלו, אם אני לא טועה בצרפת, והיה יהודי, ובאו לבבא מאיר ואמרו לו חטפו את הבן שלו ולא מוצאים ולא כלום. אמר להם תביאו לי נייר ודף, סרטט להם איפה הילד. כמובן שהוא לא היה אף פעם בצרפת ולא כלום, סרטט להם בדיוק איפה הילד, ואמר להם שהוא במצב טוב, קשרו אותו אבל הוא במצב טוב, והמשטרה הלכה לשם ומצא את הילד. אומרים שהוא היה מתווכח עם אנשים על מקומות בעולם מרוב הקדושה של העיניים שלו. צריך לדעת שצדיק שאומר את העיניים, הוא רואה את כל העולם שלו, כמו החוזה מלובלין, כמו כל הצדיקים. צריך לדעת את הגדולה הזאת, העיניים העליונות רואות את כל העולם. ומי שהיה בא לבבא מאיר, הוא היה רואה אותו במבט אחד, הוא היה יודע עליו הכל, מי ומה והכל. מספר עליו רבי דוד אבוחצירא, הצדיק היקר, אומר שאבא שלו היה קודש קודשים, שהם היו פוחדים לבוא אליו, כי הוא היה מסתכל, היה יודע עליהם הכל. שנבין לאן קדושת העיניים מביא את האדם, כי כאשר אדם הוא קדוש בעיניים, אז הוא גם קדוש בברית. אז אנחנו מבינים שהקדושת העיניים היא כל כך הייתה חשובה במשפחת אבוחצירא לדורותיה, שגם הבנים שלו, בבא אלעזר, הוא אומר עליו, הוא אמר נתתי לו את העיניים. זה קדושת העיניים אחרת. לכן אנחנו צריכים לדעת שנכון, זה מעלות מאוד רמות, אבל אנחנו צריכים גם לשמור את העיניים. גם אם אדם ישמור בראייה אחת את העין, הוא כבר עשה נחת רוח לבורא העולם. כמו שכתוב, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כל הקדושה של העיניים, כמו שאומר בבא מאיר, היה הקדשה בעיניים. כל הקדושה של העיניים נמצאת, כל הקדושה של האדם, נמצאת בעיניים. צריך לדעת את זה. לכן תמיד בבא מאיר היה שומר את עיניו ממש בצורה מאוד גבוהה ודברים אחרים. יום אחד סופר על כמה חבר'ה שאמרו לנהג מונית, הלכו עם נהג מונית חילוני, ואמרו לו בוא איתנו לצדיק. הוא אמר להם לא, מה לי ולצדיקים? אמרו לו בוא נחשוב על משהו ותראה איך הצדיק יודע. אמר לו אם אנחנו נדבר על משהו והצדיק ידע, אני חוזר, אני בא לשמוע שיעורים שלו. ובאמת הם חשבו לאכול קוסקוס, והם באו לצדיק, והצדיק אמר לאשתו תוציא לנהג מונית קוסקוס. הוא היה יודע גם מה אנשים חושבים והכל. איך הגיע למעלות האלה? משמירת העיניים. שנזכה בעזרת השם ללכת בדרך הצדיקים, בזכות בבא מאיר, רבי מאיר אבוחצירא יחזיר את החטופים, ויתפלל על כל עם ישראל, ונזכה לגאולה הקרובה, אמן, כן יהי רצון.